בוא תראה, תפוס את זה עם המצלמה. קשה מאוד לראות את השטיח הזה כי הוא טיפה בצבעים, אבל אין ספק שהוא מטונף. הכלב השתין, נצטרך לעבוד פה ממנטרל ריחות. כמו שאני רואה את העבודה הזו, נצטרך גם לעבוד פה עם הקיטור של המכונה, שייתן לי פה הוצאת כתמים מסיבית וחיטוי מקסימלי. יאללה, בוא נצא לדרך. זה שיקוי אהבה, זה בצבע אדום, ללקוחות. איזה ריח, מדהים זה. מעולה. עוד שנייה שכנה מלמעלה צועקת לי, וואו, איזה ריח טוב לשטיח. את אומרת? וואו, איזה ריח, אתה יכול לבוא לשים לי גם. בטח. אני אבוא אלייך, אני אתן לך הצעת מחיר? כן, תבוא תגיד לי. באהבה. את רוצה לרשום מספר פלאפון רגע? כן. 053? נו. 304? כן. 2400. ביקלין, שלחי הודעה. סבבה, אני עכשיו שולחת. וגם אתם, שלחו הודעה.